מיגה שלי, יש לכם הולדת פעם ב4 שנים, וחיפשתי איך להפתיע אותך ככה. שוקולד כבר עשינו למיקי, אז זה ירד מהפרק. וחיפשתי דרך להפתיע אותך ממש, ממש תתרגשי. חשבתי על זה, מה שחיבר בינינו זה הטיול. אבל לעשות תמונות רק מהטיול זה ככה פחות. אז אני ועוד כמה אנשים רוצים להגיד לך פה כמה מילים. אני מקווה שאת אוהבי את זה, עבדנו על זה קשה. וזהו, אנחנו נתראה אחרי הסרטון. תהני. קוצ'ינית, מזל טוב אחותי עד 120, בריאות, אושר ואושר, שמחה והצלחה, שתזכי לכל האור והטוב שיש בחיים. מודה לך על שנים נפלאות שעברנו ביחד, לטוב ולרע, קצת לרע, הרבה לטוב. תודה על טיול ענק וזה שזכיתי לעבור אותו איתך ביחד כשותף. מודה על זה, באמת שאני מודה על זה. ואני מאחל לך את כל ההצלחה שיש בחיים ובהכל. שיתגשמו כל משאלות ליבך, תצליחי בכל מה שתפני בו, שתעסקי בו ושתרצי אותו. וזהו, רק שתדעי שאני אוהב אותך המון ותמיד פה בשבילך. גם כשלא מתראים יותר מדי וגם כשלא מדברים יותר מדי. מת עלייך אחותי, עד 120, יום שמח והמון המון נשיקות. אין כמוך. העולם אלוקות, שיר הצדיקה, שיהיה לך הרבה מזל טוב, שיהיה לך שפע של ברכה בגשמות וברוחניות, בגשמות וברוחניות גם יחד. שיהיה לך בעזרת השם כל מיני דמטה ולמטה מסורת טובים תכף ומיד ממש, שתזכי לראות את הגאולה האמיתית והשלמה תכף ומיד ממש. יאסה לעולם אלוקות! שמקסימה, אני מאחלת לך המון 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 מזל טוב. שתמיד תחייכי ותהיי מאושרת ומוקפת באנשים מדהימים כמו בכל הטיול הזה. ושיהיה לך את כל הטוב שבעולם. מזל טוב. שלום שיר, אני יודע שזה היה יום הולדת, שזה היה יום הולדת שלך, אז מזל טוב. שיר, שיהיה לך המון מזל טוב. פליסידד, עד 120, ומי ייתן ותמצאי חברה יותר טובה ממדבר, שלא תראה כמו צ'ולה. La pegue a la pared, le gustan los tigres que son juguetones, quiere que la cambie de posiciones, ya le gusta y disfruta, duro quiere que le den una vaina loca, que me lleva a la gloria, nunca he sentido nada como esto en mi vida. המון מזל טוב, אוהבים אותך מלא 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 מלא. מתגעגעים אלייך מקוסקו בחזרה לארץ. מזל טוב, לחיים. שיר, מזל טוב. La música del futuro, July 20. הם ביחד. מה זה? זה שתי, נכון? אני רואה 3. זה ציפור. זה מטוס. מה זה 3? כן, זה 3 אחי. יואו! תעשה זומר. רגע, עדיין לא. שירוש היקרה, המון מזל טוב, רק אושר, בריאות והצלחה, אוהב אותך המון. תראי מה ענבר גרמה לי לעשות באמצע החופשה שלי בקולומביה. שירוש, מזל טוב, עד 120. אני מתגעגע אליך מלא, זהו, מצפה לראות אותך בהקדם. שירה יפה, רציתי לאחל לך מזל טוב, עד 120 או עד 1,000,000, ושלא יחסר לך כלום בחיים, שתהיי מאושרת, אפרופו תראי למרות שנייה נתקרת על שופי, בשבילך השקיעה הזאת. קיצר, שלא יחסר לך כלום בחיים, שתהיי מאושרת, אושר, בריאות, פרנסה, כסף בארגזים, אהבה, ושתמשיכי להיות שמחה כמו שאת יודעת וליהנות ולעשות חיים. אז יאללה, ממי, יום הולדת שמח, אוהב אותך ומתגעגע. על האיסלה. Hola Shir, muchas felicidades, que Dios te bendiga. Que pases un feliz cumpleaños. No te olvides de mí, te quiero mucho. No te olvides de Rurrenabaque. Un besito, chao. שירה יקרה,
מה נשאר לי לאחל לך חוץ ממזל טוב עד 120? שיהיה לנו הרבה רגעים של אושר, שתצליחי בחיים, מי ייתן ויבוא יום וכולנו נתאחד שוב ברורן הבאקה, נפוצץ את האוסקר ועוד הרבה דברים טובים. יאללה, שיהיה המון מזל טוב. מזל טוב כפרה עלייך עד 120, יא עיניים, יא קסם. שיהיה הרבה מזל טוב. יש לכם ילד פעם ב4 שנים. איזה באסלה. אחי, 4 שנים, אחי. מזל טוב. בת כמה את היום? אם את בת 22, זה אומר שאת בת... בת 7. 5. מזל טוב לגיל 5. שלום. מזל טוב. מזל טוב. איזה כיף. אני לא רואה מה הולך פה על הכביש שמפלש הזה. מזל טוב, מזל טוב. אוהבים אותך. עד 120. שנה הבאה בתימניה זה בחורה. 120. מזל טוב. מזל טוב. יאללה, נשיקות מכוון. נשיקות ברכות לרגל. ביי. ביי נשיכה, מזל טוב. מזל טוב שיר עד 120. אני מאחל לך רק הצלחה, אושר ואושר, ותעשי חיים. Se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el pulso. En un silencio tu mirada dice 1000 palabras. שירצ'וק, שיהיה המון מזל טוב. עד 100 וכמה שתרצי. שתחגגי, תחגגי, תחגגי לפחות כמו שחגגנו שם במורו. שיהיה לך באמת יום הולדת שמח והמון אהבה וגעגועים. צ'או. Muchos cumpleaños para mi amiga שיר יצחק, ועכשיו בתרגום חופשי. גברת פילדלפיה יקרה, שיהיה המון מזל טוב, בריאות, אושר ואושר, רגעים של מאנץ' מצחיק. וזהו, מחכים לראות אותך ואת אמיגה בבש. יאללה, תחגגי. היי, everybody. שלום. לרברך הכי טובים, יום הולדת שמח מזל טוב, הרבה נשיקות מורי סן פאולו. I think I say good, I don't know. I want to say hello everybody, you are the best group comes in the house. I want to say happy birthday and I want to say hello from Mori San Paulo. The house is full of guys too. Everybody going well. I hope you come back sooner or later in the house. A big kiss for everybody. שיר יצא שלי, המון מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר, הצלחה, שתהני בתואר שלך, וניתן ונחזור לדרום אמריקה ליהנות קצת ולהפסיק ללמוד עם החיים הארורים האלה. וזהו, אדוני, את חייבת לי עוד דייט בטיילת בת ים, אל תשכחי את זה. Con tu filosofía mi cabeza está vacía. No puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo. La amiga שלי, mi bella, mi mundo, mi vida, היא la mejor amiga en todo el mundo. כפי ששמת לב, יש פה לא מעט אנשים שאוהבים אותך, ואני ללא ספק אוהבת אותך יותר מכולם. אהובה שלי, את הדבר הכי טוב שקרה לי בטיול הזה, את החברה הכי טובה שיכולתי לבקש, אחות של ממש. אני אאחל לך שתמיד תהיי מאושרת, ותהיי נאהבת עם עומר, ותתחתנו כבר,
ובאמת שכל החיים שלך יהיו מלא כל טוב והצלחה בלימודים, שהחברות שלנו ככה תפרח ותגדל ונזכה לעוד המון חוויות וימים מאושרים. ככה תזכרי את היום האחרון שלנו בטיול, ואני לא צריכה להוסיף יותר מזה. את באמת יפה שלי, שיהיה לך יום הולדת שמח. אני מקווה שאהבת את הסרטון, אני אוהבת אותך אהבת אמת. מיליון נשיקות, mi amor. Feliz cumpleaños, mi vida.